זוכרות בהתחלתה היא התעסקה יותר נכון באיסוף ידע ומידע וגם לקדם הכרה של הציבור הישראלי לנכבה הפלסטינית. תוך מספר שנים אנחנו קלטנו שכיוון שאנחנו מבינים שהנכבה היא אירוע מתמשך, אז יש להתייחס גם להווה ולהשלכות של האירועים שהיו ב-48. וכשנדרשנו לספר גם לעצמנו וגם לקהל שאנחנו במגע איתו, אז מה? מה הצעד הבא? מה אתם חושבים? איך התיקון שאתם מבקשים לעשות במרחב הזה עם הפליטים הפלסטינים ועם העם הפלסטיני יכול לבוא לידי מימוש במרחב עצמו? ולכן התחלנו לחשוב על שיבת הפליטים כאופציה שעליה יתבסס תהליך עשיית הצדק עם העם הפלסטיני. ובהתחלה זה היה מאוד מאתגר לתכנן ולחשוב על שיבה, כי בעבר זה יותר לזכור, זה יותר לתעד את היישובים שנהרסו ולבקר ולעשות פעילויות, ופחות לחשוב ולתכנן. מתוך הלמידה שעשינו, גם בתוך הארגון וגם עם אנשים נוספים, גם פלסטינים וגם בינלאומיים, אנחנו מבינים שמימוש השיבה בנוסף להיותו דבר אפשרי ודבר חיוני כדי להגיע לשלב של צדק, הוא גם מורכב. האתגר שעומד כאן, שאנחנו מתכננים שיבה למקום אחרי 70 שנה מהכיבוש של המקום הזה. עכשיו, התכנון הוא לא רק קשור באיך אנחנו בונים את המקום, איפה שמים את הבתים. התכנון הוא גם קשור באיך אנחנו רוצים שהכפר ייראה. האם אנחנו רוצים את הכפר שיראה בדיוק איך שהיה ב-48? הרי חיים השתנו, אנשים לא מתעסקים בחקלאות, למשל, כמו שזה היה אז. יש הרבה אקדמיים, וגם עוד משהו שהוא מאוד מאתגר, כי עדיין בחברה הפלסטינית הנושא של השיבה, למרות חשיבותו, זה נתפס כחלום, או זה נתפס יותר ברמה הרומנטית מאשר ממש ברמה הפרקטית. אנחנו יודעים שאין היום שום גורם רשמי, פוליטי, מדיני, אפילו לא פלסטיני, ודאי לא ישראלי, וגם לא בינלאומי, שממסגר את החשיבה הזאת של מימוש זכות השיבה. הצעד הזה הביא אותנו להתחבר לארגונים פלסטינים בתוך מדינת ישראל, בראשם ועד העקורים, שהוא בעצם הגוף שמייצג את העקורים הפנימיים בתוך מדינת ישראל, ועוד שני ארגונים חשובים, ארגון בלדנה, שגם הוא פועל בקרב הצעירים הפלסטינים להגברת המודעות על הזהות הפלסטינית בארץ, והאגודה הערבית לזכויות האדם, שגם היא פועלת בקרב הציבור הפלסטיני בתוך מדינת ישראל, ובכללם העקורים הפנימיים. תלוי בהגדרה איך אתה מגדיר שיבה, כי היו כל מיני ניסיונות של שיבה. ב-48 שאנשים גורשו מכפרם ואחרי שנה חזרו וגרו בכפר לתקופה של זמן. מסעיות של הצבא הישראלית הגיעו, שמו בכוח את האנשים וזרקו אותם בגבול. זה היה הרבה פעמים, זה היה בהרבה כפרים. אנשים שמנסים לחזור, מגרשים אותם. זה מובן מאליו שהמסגרת הפוליטית והממסדית הישראלית הציונית היא לא תתמוך בשיבה והיא לא תחשוב על שיבה. בכלל, היא כל מה שהיא עושה ופועלת זה מניעת שיבתם של הפליטים. ככל שהמדינה יותר מוחקת זהות של פלסטינים, יותר מוחקת את ההיסטוריה שלהם ויותר מוחקת את המרחב, כך יותר ויותר פלסטינים וצעירים פלסטינים מרגישים יותר שייכות למקום. אנחנו למדנו שיש סוגים שונים של שיבות. אם אנחנו מסתכלים על המרחב שאנחנו חיים בו היום, יש מקומות פלסטינים שהם עדיין ריקים, והמיקום שלהם הוא בתוך חורשות או בתוך פארקים, שהמחשבה לגבי השיבה אליהם תהיה שונה מהמחשבה על שיבה למקום שבמקום העיירה או הכפר הפלסטיני יש היום עיר ישראלית מאוד גדולה. הטיעון הדמוגרפי הוא אחד הטיעונים. אני חושב שמניעת השיבה על ידי הצד הישראלי היא הרבה יותר עמוקה מאשר עניין של מספרים.
כיום חיים בתוך מדינת ישראל כ-300,000 עקורים פנימיים, שגם הם פליטים שגורשו מהכפרים המקוריים שלהם ב-48. מדינת ישראל נמנעת מאז 48 ועד היום מלהשיב את הפליטים האלה לכפרים שלהם. הרי הם כבר אזרחים ישראלים, והשיבה שלהם למקומות המקוריים שלהם לא תשנה את המאזן הדמוגרפי. אז נשאלת השאלה, למה מדינת ישראל לא מאפשרת להם לחזור למקומות האלה? אני יכולה להבין את הפחד ואת החשש של המיינסטרים הישראלי. זה פחד שמלמדים אותו בבית ספר, זה פחד ששומעים אותו בטלוויזיה, זה פחד שבכל מקום שאתה נכנס ואיך שאתה קורא ומדבר, הם מגדלים אותך על הפחד הזה. הפחד הזה הוא המטרה של המשטר הקיים כדי לשמר את המשטר ואת המציאות הקיימת. התשובות שיש לנו הן בעצם תוצרים של הסדנאות והקבוצות שבדקו את העניין הזה. באופן מפתיע, הרבה פליטים פלסטינים הציעו רעיונות יצירתיים לגבי השיבה שלהם, והם גם נתקלו ונדרשו לשאלה הזאת אם במקום הכפר שלך יש עיר ישראלית בנויה, והיו מגוון של רעיונות ומגוון של תשובות. אפשר לבנות את העיר הפלסטינית במקום הכי סמוך והכי קרוב והאפשרי לכפר המקורי שלהם. אפשר להצטרף למקום שהוא כבר קיים. אפשר, חלקם ביקשו הכרה בסיסית בזכות השיבה שלהם, והם לא בהכרח יגורו בכפר עצמו, אלא יקבלו את ההכרה על הרכוש והאדמה והבית והכפר, אבל יגורו במקום אחר, בעיר פלסטינית אחרת. אם אוהבים את נצרת, אוהבים את יפה, יגורו ביפה ולא בהכרח בכפר עצמו. אנחנו משתדלים דרך הסדנאות האלה להעלות את היתרונות של השיבה על המרחב ועל האנשים שגרים כאן, במקום להישאר בביצה של הפחד ושל הבלתי אפשרי. התחום הזה של תכנון שיבה, דמיון שיבה, פרקטיקות של שיבה, הוא דבר שזוכרות התחילה לעשות עם ארגון פלסטיני מקביל בבית לחם, ארגון בדיל. ואנחנו בעצם עשינו תהליך הלמידה קודם כל על פנים ארגונית, ואחר כך ניסינו ללמוד מניסיונות אחרים בעולם שבהם אחרי סיום הסכסוך הייתה שיבה בפועל, וכתבנו ביחד כל מיני מסמכים ופרסומים איך אנחנו רואים בהקשר הפלסטיני את מימוש השיבה בפועל. המטרה של פרויקט עודנה בעיניי מתחלקת לשני חלקים. א', זה לדחוף ולהגביר את השיח על מימוש השיבה של הפליטים הפלסטינים והמשמעות שלה על המרחב. והמטרה השנייה זה לגייס את הקולות ואת האנשים שעוסקים בסוגיית הפליטים הפלסטינים, לא רק לזכות השיבה באופן תיאורטי, אלא למימוש באופן מעשי. אני חושב שפרויקט עודנה מצא אדמה פוריה ומוכנה לקבל את הכיוון הזה של חשיבה על שיבה. הצעירים הפלסטינים שהם עקורים פנימיים ברובם שמשתתפים בפרויקט הזה, תופסים את עודנה כהזדמנות כדי לממש או להבהיר או ליצור את הפנטזיה שלהם על דבר שהוא יותר מוחשי. באמצעות סרט, באמצעות פסל, באמצעות ציור, באמצעות שיר. אני זוכר תגובות מאוד מרגשות של הצעירים עצמם שאמרו בפירוש, זאת פעם ראשונה בחיים שלנו שנכנסנו לשלב הזה של חשיבה על איך תראה השיבה שלנו. אתם תפסו תמיד את המאבק שלהם כמאבק באוויר על זכות השיבה, ואף פעם לא דמיינו איך היא תתרחש ולא אמרו למישהו איך הם רוצים לשוב. התוצרים שהקבוצות בסופו של תהליך למידה וחשיבה הם תוצרים מדהימים, וגם השאלות שהם שמים והנקודות שהם מציעים לעצמם ולציבור לחשוב עליהם הם דברים מאוד חדשניים ומאוד מרתקים. עדיין יש קושי מלגעת ולהתייחס לכל השאלות, והשאלה הגדולה ביותר זה מה יהיה היחס של השווים לאוכלוסייה היהודית שחיה היום בתוך המרחב. צריך לחשוב,
צריך לחשוב איך שכאשר הפליטים חוזרים, איך יהיו חיים משותפים פה, איך הם חוזרים. נכון, היום ביפה, בהרבה מהשכונות היפואיות, היום גרים ישראלים. אז מה עושים עם השכונות האלה? מה מוציאים את הישראלים ומכניסים את הפליטים הפלסטינים? כאילו יש הרבה שאלות שהן מאתגרות שקשורות לשיבה. עדיין אנחנו בזוכרות, אין לנו תשובה על כל השאלות האלה. אבל אני אומרת שבואו נשאל את השאלות. בואו נתחיל לחשוב. ברגע ששואלים וברגע שחושבים, אז הפחד והחשש הזה, הוא הולך לאט לאט. כי כל הזמן אנחנו, כשמדברים על תכנון שיבה, אנחנו מתמודדים עם הפחד הישראלי משיבה. אבל אנחנו גם מתמודדים עם הפנטזיה הפלסטינית לשיבה. פליט פלסטיני, הסבא של הצעיר שאנחנו עובדים איתו, עדיין מדמיין את הכפר שלו כמו שעזב אותו ב-48. ועדיין מדמיין את הבית שלו ליד המעיין וליד עץ הגפן, והוא חולם לחזור לשם. כשאנחנו מתחילים לחשוב על שיבה בפועל, אנחנו בעצם מנפצים את הפנטזיה הפלסטינית ברמה הזאת. כי פלסטין של היום אינה פלסטין של 48. והשיבה תהיה ככל הנראה לפלסטין אחרת. הצעירים הפלסטינים חיים, היום הם חיים בתוך משטר שמאוד גזעני. הם חיים בתוך חברה מאוד אלימה. וחלק מהרצון של השיבה ושל לחזור זה גם שינוי המרחב, שינוי הממסד ושינוי המשטר ועשיית צדק. זה אומר שהקבוצה שהיא שולטת ושהיא בעלת הכוח, היא צריכה לוותר על הרבה מהכוח שלה, במטרה לקיים חיים ומשטר שהוא יותר שוויוני וצודק. זה שיש קבוצה אתנית מסוימת שדורשת בכל מחיר שתישאר רוב, דבר שהוא לא מקובל עלינו. ולכן אנחנו רוצים לפצח גם את התפיסות האלה שהן בעינינו תפיסות גזעניות ולא מקובלות ולא מתנגשות עם הדבר המוסרי והבסיסי ביותר של אחת הזכויות מזכויות האדם, והיא זכות השיבה. כן, זכות השיבה, מימוש זכות השיבה, תשנה את המאזן הדמוגרפי. אנחנו רואים שזה דבר טבעי, שבמרחב יש קבוצות אתניות שונות, שהמספר של בני כל קבוצה לא ייקבע בכוח ובאלימות. אם זה המצב, אז זה המצב. זאת אומרת, המאזן הדמוגרפי ישתנה. זו דווקא הזדמנות בעינינו, שהציבור הישראלי או הצד הישראלי בתפיסה הציונית, במקום להישאר כגורם כובש ושולט בכוח ומקיים משטר, אפילו משטר אפרטהייד במרחב הזה, זאת הזדמנות להסדיר את המקום שלו בתוך המרחב כקבוצה טבעית, כאזרחים שרוצים לחיות כאזרחים שווים ולהשתלב במרחב. אנחנו מאמינים שגם הכיוון הזה של לימוד וחשיבה על שיבת הפליטים הפלסטינית תחלחל גם בתוך החברה באופן הדרגתי, כך שרוב האנשים או לפחות השיח הדומיננטי יהיה סביב איך השיבה תתממש, ולא רק להתווכח על איך למנוע את השיבה ואם הזכות היא זכות קיימת או זכות לא קיימת.